ראיתי עבודות שלה בפייסבוק שהן היו שונות מכל העבודות האחרות. היא מביאה סוג של עיצוב טוטלי, מלא. סוג שאני נפגש בו רק בעיתונים, מגזינים בחו"ל. הרגשתי שיש לה המון מה לתת, היא בראש אחר, במקום אחר. השיטה שלה עזרה לי בזה שהיא ממקדת אותי. אני מאוד אינטואיטיבית ומתפזרת ורואה אלף אפשרויות והולכת לאיבוד ונבהלת מעצמי. פה יש סדר ממוקד, הכל לפי צ'קליסטים, הכל מסודר ומוגן, וגם אם אני הולכת לאיבוד, אני יודעת ישר לאן לחזור. נכנסתי לקורס עם הרבה פחדים, איך אני מול הלקוח, לאן אני אומרת לו, בוא נראה איזה חנויות, איזה בעלי מלאכה מומלץ, ופה היא נותנת לנו את כל המידע, ואנחנו נמצאים בזה בשטח, אנחנו נכנסים איתה. התהליך שעברתי הוא לא רק בעיצוב, זה סוג של אימון אישי. למדתי לרדת לפרטים עד הסוף, לא להיבהל מזה, להתמקד ולא להתפזר. וזה, אני מרגישה ממש איזשהו upgrade ביכולת הסתכלות שלי על דברים, גם חוץ לתחום הלימודים.